שלום וברוכים הבאים לבשירות פוד מלכותו, פודקאסט הפרמייר ליג של ישראל. אנחנו כאן עם שבוע נוסף, עם עוד פרק של הליגה שהיא עדיין הכי טובה בעולם. לא משנה איפה אתם שומעים אותנו, אתם יכולים לדעת שאתם אנחנו זמינים לכם גם באפל, גם בספוטיפיי, אפילו לגוגל פודקאסט. הצלחנו להגיע, למרות שהם הראו סימני אנטישמיות בפרקים הראשונים, הצלחנו להשתחל בפנים. אפרופו אפל, עומר אפל מהערוץ שלנו אמר שהוא אוהב לצפות בפוד. נכון, אפשר גם לצפות בפוד. אפשר לצפות בפוד באתר של וואלה ספורט, בקרוב ביוטיוב, גם על זה אנחנו נלחמים. עמית, אני מדבר אליך, אנחנו נלחמים עבור ערוץ היוטיוב. איפה? יוטיוב, יוטיוב. יוטיוב. ככה הבת שלי אומרת גם. אז כל המקומות האלה, תשמרו על עצמכם, תאזינו, תצפו, תעשו מה שבא לכם ומה שמתאים, נכון? טוב, לפני שאנחנו נכנסים בכל זאת, לא, ליגה אנגלית, לא כזה מעניין, בואו, עוד שבוע, בסדר, יאללה, אנגליה, שמענו. אסף, הבאנו אותך השבוע לדבר, באמת, היה שבועות שהיינו עושים פרק מיוחד של בשירות עוד מלכותה על משחק העונה בהולנד, אייאקס נגד פס ואיינדובן. הפעם אני בא למשחק הזה, מקום ראשון נגד מקום לפני אחרון, הקבוצה בערך הכי גרועה בהיסטוריה, מביאה מאמנים של הפועל תל אביב בשביל להתמודד עם המצב שלה. אסף, מה קרה אתמול באייאקס פס ואיינדובן? מה, פעם שעברה הם הביאו מאמן ממכבי תל אביב, אתה יודע, זה לא משהו חדש. שעכשיו הוא נתן להם את החמישייה בראש. בדיוק. כן, אייאקס היא כרגע הקבוצה הגרועה בעולם. יש תחרות, יש את באזל הם אחרונים בשוויץ, יש את ליון אחרונים בצרפת. אייאקס זה באמת מדהים לראות את ההידרדרות של המועדון. שחקנים שבאמת לא מתאימים לקבוצה, הצליחו מבחינה ניהולית לפרק אותה. מקום אחרון זה מעולם לא קרה. כמובן מעולם לא ירדה ליגה, דברים כאלה. נמשיך לעקוב, בינתיים זה נראה לא טוב. כן, ברגע שאנחנו עושים לאופטה אסף, כל דבר שקשור לאייאקס, כל נתון שיהיה שם, זה לראשונה בהיסטוריה. לראשונה בהיסטוריה חמישה הפסדים רצופים, לראשונה בהיסטוריה לא מנצחת מאז אוגוסט, לראשונה בהיסטוריה זה, לראשונה בהיסטוריה זה. שרה משחקים רצוף ללא ניצחון? אתה זוכר באוגוסט, דיברנו, ואתה התלוננת על זה שדושן טאדיץ' עוזב את המועדון, ומה קרה, ומה זה, הוא הבין לפניך. הוא ידע. זה היה ברור. היה התראות. היה התראות, והוא... למרות שמכחישים. היה התראות של פיקוד העורף. היה לנפילה של אייאקס. אגב, הנפילה של אייאקס בשטח פתוח. אפשר להמשיך? כן, אפשר להמשיך. על זה הוא לא צוחק, כי זה כבר נוגע בו אישי. לא, לא ראיתי את השטח פתוח, כאילו... לא, סתם, זה בדיחה. הנפילה, לא משנה, נפילה. כן, יש לא מעט שנפגעו מהדבר. כן, רב נפגעים. כן. שרון, אנחנו אצלך ראינו שאתה רואה לאן הרוח נושבת בכדורגל האנגלי ובכל נושא של הפרמייר ליג, אז החלטת להתחיל לבדוק ענפי ספורט נוספים שבריטים אוהבים, ולכן ביום שבת האחרון אתה החלטת לשדר את גמר אליפות העולם ברגבי. ברגבי. החלטתי. החלט. האמת שצחוק בצד, לא יודע איזה צד, אבל... שמע, זה אירוע מטורף. באמת, אני אגב, עשינו באיזה פודקאסט אחר שאני נמצא בו, מסתבר שרגבי זה אחד הענפי הספורט הפופולריים בעולם, מבחינת כמויות, כאילו גם המדינות הגדולות שאוהבות את זה, בריטניה, אוסטרליה, גם במזרח. היה פעם אחת באיזה פרק 48 שעשינו פה לפני הרבה שנים, ששרון דיבר על כדורסל, זה היה פעם אחת שהיה יותר משעמם מעכשיו. זה היה פעם אחת. ורק התחלנו, כמה זמן עוד השינו לשעמם את הקהל. תראה, בעיקרון אני שידרתי... איזה קולוניה של בריטניה ניצחה? מי ניצחה? דרום אפריקה. האמת, זה לא קולוניה, זה קולוניה שלהם, של הולנד. כל ההולנדים שם, עם המפתח ההולנדים. שיעור היסטוריה. פדרר, הם טבחו שם, לא ההולנדים, כבר הרבה, כן. אבל פדרר שם היה. אני מודה ששידרתי, היה דרמטי, אני לא בדיוק יודע לגמרי מה שידרתי, אני יודע שמי שניצח היה לו יותר שיניים. זה המדד. ברגע שאתה רואה שיש פחות מ-20 שיניים בקבוצה, זה טכני. זה כמו חמישה כרטיסים אדומים. נגיד היום מזל טוב למישהו שכבר לא איתנו, דיאגו ארמנדו מרדונה, היום 30 באוקטובר, היה אמור להיות בין 63, והאמת, מזל שהוא לא פה. אם הוא היה פה, בוא נגיד אם הוא היה פה, כל מיני קנטונה, והוא אמר ככה וזה, וואי, וואי, מה שדיאגו היה תמיד הולך עם ה... סו-קולד חלשים. היית אומר, דיאגו ארמנדו מרדונה חזק בפיד של אלה טראבלס. בדיוק, בדיוק. כן, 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 וואי, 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 מצייץ, היו נכסים בו. טוב, אם אתה כבר מזכיר גם עוד פודקאסטים שאתה... במקרה, חלילה. בהם במקרה, ואסף גם הזכיר את נושא הכדורסל, אז אנחנו עושים
די, מספיק. הוא ילך, הוא ילך. לא על זה הוא גם בכסף. אני אלך, אבל כל המאזינים ברחו. אנחנו עכשיו עושים הצרכה בין כל הנושאים שמעניינים את שרון, מינוס רגבי שלא באמת מעניין, ואני רוצה רגע שעוד רגע תשים את האוזנייה, אני רוצה שהצופים ישימו לב למסך, או מי שמאזין נשמע. אפל, רק אפל רואה את זה. ואני רוצה שתגידו לנו עכשיו את החוות דעת של האדם הבא לקראת עונת ה-NBA, שבפתח, בוא נראה את זה. קולוסבסקי. The league just started now. Give me your prediction. Who do you think will be the two teams in the East and the two in the West that will reach the regional finals? For sure, Denver will be there again with what they are doing is unbelievable. Jokic, you know. But now my boy Damian Lillard went to Bucks with Giannis, so I'm looking forward for them. And I like Dallas with Luka Doncic, with Kyrie Irving. So it's going to be a fantastic NBA year. טוב, אנחנו באמת, למי שרק מאזין ולא צופה, אז אנחנו נגיד שזה היה קולוסבסקי של טוטנהאם שהוא חובב NBA נלהב, ואני רוצה, הוא עשה את הפתרון הקל, הוא אמר, אלה טובים, זה, ג'וקיץ', מוקיץ', כל מיני דברים כאלה, תחסוך לנו 82 מחזורים, בכל מקרה, זה כמו ליגת אלופות, הרי זה מתחיל להיות מעניין במרץ, מעניין, זה מתחיל להיות רלוונטי במרץ. קולוסבסקי אמר, מיי בוי לילארד, זה משהו? מיי בוי. אם הוא היה יכול, הוא עשה את זה בגופייה כזה. מי שכאילו באמת... אנחנו רואים על אותו קולוסבסקי. קולוסבסקי, כן, שוודי. דלג לנו איזה 30-40, אני לא יודע כמה אתם עושים פרקים של עושים NBA, ותגיד לנו אתה את ארבע הקבוצות שיגיעו לחצי גמר המערב והמזרח. קודם כל הוא טעה כנראה עם דאלאס, אבל זה באופן כללי גם עניין של... זה שהוא אוהב בכלל את קיירי הרווינג. מה זאת אומרת הוא טעה עם דאלאס? שהם יצליחו כאילו? שהם יצליחו, כן, אבל זה שהוא אוהב את קיירי הרווינג. אני חושב שמנור צריך לדעת מזה, מדובר באמת בטמבל הכי גדול כרגע בעולם. לא, הוא צדק פחות או יותר, בוסטון, מילווקי זה גמר מזרח, גמר מערב, אני מאמין שזה עדיין תהיה דנבר, ואני אתן אשראי אולי ללייקרס, נראה אם זה יגיע או לא, אבל אני ראיתי את הרעיון שלהם דוברד, אתה ידעת שהוא לובש את המספר, אני לא זוכר מה מספר חולצה שלו, אבל הוא לובש את אותה מספר חולצה... של פטרוביץ'. של פטרוביץ', הוא נותן כאילו הוקרה לפטרוביץ'. פטרוביץ' לא היה שלוש? אבל הוא נראה לי מדבר על הקבוצה באירופה. באירופה, כאילו מספר חולצה שלו, אבל כאילו זה דרזן פטרוביץ', גדול השחקנים האירופים, לפחות עד נוביצקי, ויאניס, ויוקיץ', לא משנה, בקיצור... יש את הקטע הזה של כל מיני כדורגלנים שלוקחים מספרים על פי שחקני NBA. אבל קולוסבסקי, אני מניח שיש לו גם משורשים. דקלן רייס, לדעתי גם יש שם איזה סיפורים 41, לא? זה לא איזה נוביצקי כזה או משהו כזה? כן, אני חושב שיש שם איזה משהו כזה. אבל קולוסבסקי עם שורשים סרבים, סרבו אולי קרואטים או משהו, אבל אז יכול להיות שגם בגלל זה הוא אוהב את פטרוביץ', אני חושב. מעניין, אז דווקא שחקן שאפשר לחבב מעכשיו והלאה. מעכשיו אפשר לחבב אותו. למרות שהוא שוודי, קצת בעייתי. אבל אנחנו לא אוהבים שוודים, שרואים שוודיות. זה לא שאנחנו לא אוהבים אותנו, זה שהם לא אוהבים אותנו. אבל בחלק הזה, אם כבר אנחנו בקטע של לא אוהבים אותנו, אתה רוצה לעשות כל פרק. כן, השלמה. אתה רוצה לעשות השלמות. אנחנו עכשיו בקטע של השלמות, אנחנו... לא, אני צריך כמה עברות. משהו חשוב. קודם כל, לגבי מה שאמרנו שבוע שעבר, והציטוט עם ביל שנקלי, שגם הצענו את זה ברשתות, והיו הרבה תגובות, ותודה לכולם. על הפרופורציות בכדורגל. אז קודם כל לגבי רק ביל שנקלי, המנג'ר האגדי של ליברפול, עברה בשבילו. זה לא שהוא לא אמר את המשפט, הוא כן אמר את המשפט, אבל הוא התייחס לזה באופן מאוד מאוד פרטני, המשפט שוב של כדורגל זה יותר מחיים ומוות, דברים כאלה. הוא אומר, זה, אמר את זה במובן של משהו מאוד מאוד פרטני, באיזשהו סכסוך שהיה לו עם ליברפול אחרי שהוא עזב את הקבוצה. זאת אומרת, זה משהו, והוא אמר שזה לעצמו, וגם אחרי זה הוא אפילו, הוא לא בדיוק התנצל, אבל הוא שם את זה בפרופורציות גם את המשפט. מחק את הציוץ, בקיצור. בדיוק. הוא לא אמר שהוא לא אחראי, הוא אמר שהוא לא אחראי, אבל זה היה מכוון לפי דיילה. אבל הטענה שלי לא הייתה נגד ביל שנקלי, הטענה שלי הייתה לאן המשפט הזה עלה וצמח. זאת אומרת, זה היה טלפון שבור, איך משתמשים בו, ובאמת להראות את הפרופורציות, זה דבר ראשון. דבר שני, הזעם כלפי הליגה האנגלית עדיין קיים, ועכשיו כשאנחנו טיפה, הימים עוברים, ואצל חלק הזעם טיפה עובר, וטיפה, אוקיי, נכנסים לפרופורציות, ומה יותר חשוב, ומה פחות חשוב בחיים. אני אגיד גם שיש, אני מאוד לא אוהב איך שמסתכלים על הדברים כרגע. קודם כל, מי שיוצא באופן חריף נגד הליגה האנגלית, וכל מיני דברים כאלה, ואנטישמים, ואני לא אראה יותר, סביר להניח שאלה חבר'ה הרוב, שגם לפני זה לא ראו. אז אל תתרגשו. דבר ראשון. דבר שני, אין אנטישמיות מוצערת של הליגה. כלפי יהודים, יש משהו אחר, שיש שיגידו שאולי הוא גרוע לא פחות, שזה
מכירת הערכים לטובת הכסף. אתמול במשחק של ליברפול ניסו לעשות מיצג מחאה גדול מאוד של דגלי פלסטין, אלו איזה ארבעה פלקטים, תוך שנייה הסירו אותם, לא נתנו, רצו לעשות משהו דקה 48, דקה 75, לא נתנו להם לעשות, אז כאילו גם בצד השני יש כעס גדול. בטוטנאם שמו דגלים, בקריסטל פאלאס שמו דגלים, בצ'לסי מחזירים את הדגל, אתמול במנצ'סטר יונייטד הייתה תוכניה לזכרו של יונתן רפפורט שנרצח בשבת השחורה. עוד המון המון דברים קטנים והכל, ואתה יודע, אז אני אגיד את זה פה, נכון, מצפים הכי הרבה מהליגה האנגלית, אבל בליגה הספרדית לא פצו פה, כלום, כאילו זה לא קרה שום דבר. חוץ מגרמניה בשום מקום. בשום מקום לא פצו פה, וגם הקבוצות הרודות שלנו פה בישראל, ברצלונה לא עשתה כלום, אני שומע כל מיני דברים שמתחת לפני השטח יש קשרים עם ההנהלה וזה, הם מנסים לעזור פה, גם כדי שחלילה לא ידעו האוהדים הערבים ברחבי העולם, אז הם עושים את זה ככה באופן שושו, ריאל כלום, ליגה איטלקית כלום, צרפתית כמובן גם כלום, רק בגרמניה, שלהם יש להם את הסיבות שלהם, חלקם גם סיבות מוצדקות וטובות, אז נשים את הדברים בפרופורציות, מי שרוצה לחוס שיחס, אנחנו נשאר ב... האהבה שלנו לליגה הזו, וכרגע לכל מי שאיתנו ומשומע כי הוא אוהב, נוריד ראש, נהיה בתוך עצמנו, לאט לאט אני מאמין שדברים פחות או יותר יחזרו למה שהם היו גם בקטע של הליגה. בוא נשים דברים בפרופורציות. בוא נשים, הם נגדנו ואין פה אנטישמיות מוצערת, לפחות ככה זה לא נראה. יש דברים יותר חשובים בחיים, אבל אין לנו מה לשבת באולפן גרין עם גביעים מאחור ולדבר עליהם במשך שעה. מה לעשות? מה לעשות? אם תעשה פודקאסט על שלושת הילדים שלך, האמת יהיה הרבה מאזינים, יהיה הרבה, אבל נשמור את זה לפודקאסט הרביעי שאתה תשאר בו. לא, יש דברים יותר חשובים בחיים מאשר להתעצבן מדברים כאלה, זה מה שאני בא לומר. יש דברים אחרים להתעצבן עליהם. יש מספיק. בואו נתחיל לדבר על דברים שמעצבנים אותנו, לפחות את אוהדי מנצ'סטר יונייטד, בואו נתחיל לדבר על הדרבי של מנצ'סטר ונתחיל לעבור על המחזור הזה. דרבי, אתה יודע, דרבי זה אמור דרבי בין שתי קבוצות, לא? כן, קבוצה אחת וקבוצה שנייה שנמצאת שם. לפני שאנחנו עושים את המשחק, אני לא עושה הרכבים וכל זה, כי באמת זה לא היה משחק שראוי לזה, אבל רגע לפני המשחק, אני רוצה רגע לדבר על אירוע שהיה אחרי המשחק של ליגת האלופות של יונייטד נגד קופנהגן, על הציוץ של גרנצ'ו, ועל כל הנושא הזה שאני ארחיב למי שלא מכיר. כן. אחרי המשחק, גרנצ'ו העלה ברשתות החברתיות אימוג'י של גורילה, בהקשר של אוננה, וישר ההתאחדות האנגלית אמרה שהיא תפתח בחקירה בעקבות הנושא, אוננה נאלץ לקום ולהגיד, תקשיבו, אני לא נעלבתי, הכל בסדר, אני יודע למה הוא התכוון, הוא התכוון לזה שאני גדול וחזק ושומר על השאר, טועה כמובן, אבל בסדר. ומעניין אותי עוד רגע שאתה שרון, אבל אסף, כאילו... מה זה טועה? כבר... למה אתה אומר שהוא טועה? שהוא כאילו גדול וחזק וטוב. אוקיי. זה טעות, טעות מה? אבל אנחנו בעידן שבו אנחנו רואים מה ההתאחדות האנגלית כן רוצה להגיב ולא רוצה להגיב ומה היא עושה בשמי ויימלי והכל, אבל אנחנו לא קצת, אני לא יודע, אולי אני טועה ובאמת זה חשוב לחפש כל סימן של גזענות וישר להוקיע אותו מזה, אבל אנחנו לא קצת כאילו מחפשים את הגזענות, או בעצם זה שאנחנו מסמנים את הגזענות על דברים שהם לא דווקא גזענים, אנחנו יוצאים קצת גזעניים בעצמנו. כן, כי אנחנו אומרים שזה בגלל שזה כנראה כאילו... בעולם של פוליטיקלי קורקט, בוודאי, אתה מגיע למקומות שבהם אתה... גם אנשים שלא התכוונו, מואשמים בגזענות. אבל אתה... אם בכלל אתה לוקח את זה לאיזה פוסט-מודרניזם בכלל ספרותי או משהו כזה, שבו הכוונה יותר מה האדם הבין ולא מה האדם התכוון, ואנחנו חיים בתקופה כזאת שיותר חשוב אפילו מה בן אדם מבין ממה שנאמר או נכתב או, ואז אתה אומר אוקיי, אם יש איזושהי הסכמה בחשיבה בת זמננו של אדם שחור שאתה שם אייקון כזה או אימוג'י של גורילה, אז זו הכוונה. אז אני יכול להבין, גם אם עכשיו אוננה בא ומסביר, לא הייתה פה כוונה גזענית, ואני גם מבין משהו רצה להגיד, וזה משהו בין חברים, עדיין יש את הנראות, יש את העניין הזה שאתה אומר, אוקיי, רגע, אבל אם אוהד של סיטי היה עושה את זה, אז כן היית הרי עכשיו קם ודורש שסיטי תעיף את הבן אדם הזה מהיציע, כי זה גם נהיה כבר איזשהו ליין שבו אי אפשר לסטות ממנו. זה בעייתי מאוד, כי לכולם ברור, אתה חברים בתוך קבוצה, בוודאי שהוא לא התכוון לזה, אבל כשאתה מנסה להיאבק באיזושהי
באיזשהו קו של גזענות, אז אתה צריך לעצור ולמנוע את זה. מה נכון לעשות? עכשיו להשעות אותו לשלושה משחקים, אתה כאילו מעניש את יונייטד על משהו שכאילו פנימי. אני לא יודע, אין לי תשובה חד משמעית להגיד פה, אבל גם להתעלם מזה, בעולם שבו אנחנו חיים, אני חושב שיש צדק בלדבר על זה. אני חושב שיש... אנשים רואים את גרנצ'ו ורואים מה הוא אומר ואיך הוא מתנהג. הוא אומר, רגע, אבל אם הוא יכול, אז הוא רגע את ההקשר שהם חברים באותה קבוצה, אז למה אני לא? אז בעצם שרון הוא אומר שזה כמו שאנשים כאור מותר להם להגיד את ה-N-word, אבל לך אסור? תראה, אני מבין את הסף, אני מסכים עם רוב הדברים. אני חושב שלפני חודש הייתי מסכים איתו יותר. אני חושב שמה שאנחנו רואים שמתחולל כרגע בעולם, נגד ישראל, ופתאום, אתה יודע, רק בשם הגזענות, כאילו נגד ערבים, אז יוצאים נגד ישראל, וכל מיני, נגיד, קהילה להטאבית שהיא בעד פלסטיין ובעד גזה, ולא מבינה שהיא שם לא יכולה להתקיים, במובנים... אנשים בטורקיה, כן? זה לא... לא יכולים להתקיים שם. לא, אבל זה לא כל הקהילה שזה. אם הקהילה תהיה בעזה, היא לא תתקיים שם. האנשים לא יתקיימו, אני מבין. כל האנשים יצאו עכשיו... לא כל הקהילה, כן, לא כל... סליחה, לא כל הקהילה. אבל מה שאני בא לומר, במובנים רבים, קודם כל אסף צודק, אבל במובנים רבים, הפוליטיקלי פה קורקט, פשט את הרגל. כן, לא, זה אני מסכים, ברור. גרנצ'ו הוא ילד בן 19, הוא בנער בן 19, נכון שעדיין מסתכלים עליו? נכון שהיה צריך להיות יותר חכם וזה. אבל כל דבר אנחנו מוצאים מההקשר. זה חבר שלו לקבוצה שמעלה ציוץ כזה אחרי שהוא היה חזק נורא ועשה את עצירת הפנדל. אז למה שמישהו יחשוב שזה דבר רע? זאת אומרת, זה לא ייתן לגיטימציה להגיד לאוהד של מנצ'סטר סיטי שאוננה הוא גורילה. זה לא אותו דבר. זאת אומרת, אנחנו... לי מפריע שאנחנו מוציאים דברים מהקשרים, וכל תרבות האנטי בלק פייס, למשל, כל מיני דברים כאלה. עכשיו, אנחנו לא שחומי אור, אז אנחנו לא מבינים, אז יכול להיות שאנחנו גם לא במקום של לדבר על זה. אבל, אני רק אגיד, הפוליטיקלי קורקט ערך רחוק מדי, במובן הזה שלפעמים, אם יש שחקן חזק מאוד, ואני רוצה לתאר אותו בצורה מטאפורית, ואני אגיד עליו, מה, הוא כמו סוס, אז זה יהיה נחמד. אבל אם השחקן הזה יש חום אור, אז יגידו שאנחנו גזענים. כאילו, וואה, ברור שזה. ויש גם גזענות הפוכה. אם שחקן לבן יבוא לשחק פה בליגה הישראלית בכדורסל, לא משנה איך הוא ישחק, יגידו, הוא חכם ובטח יש לו כליה מחצי מרחק כזה. הוא לבן, הוא חכם. זאת אומרת, זה איזושהי גזענות הפוך על הפוך. אני ממש התבאסתי על פתאום הניסיון של אולי להניש את גרנצ'ו. אנחנו צריכים לשים את זה, את הפוליטיקלי קורקט בימים אלה, באיזושהי קופסה בצד, ולנסות לחשב דרכים מחדש על הדבר הזה. אני בכלל חושב שכל הדיבור על להעניש את מנצ'סטר יונייטד... מה עוד אפשר לעשות? הנה נשאר, היא עושה את זה מספיק טוב בשביל עצמה, ומכאן אנחנו נעבור רגע למשחק. תראו, התחיל, נגמר, יונייטד מובסת, בבית 3-0 מול מנצ'סטר סיטי במשחק, שבו אתה אסף אמרת שהיא תנצח, אבל מתוך איזה תקווה, לא, אבל זה מתוך התקווה שכל יונייטד תתחבר אחרי המוות של בובי צ'רלטון, וזה הליכתו של הסמל הגדול ביותר, תדעו, שהוא הסמל הגדול ביותר של מנצ'סטר יונייטד, תוליד מחדש, מנצ'סטר יונייטד, כמו שאסון המסוק, הוליד מחדש את מנצ'סטר יונייטד, מכאב ננצח, זה לא קרה. אבל זו לא הייתה התצוגה הכי רעה של מנצ'סטר יונייטד העונה. זה לא היה התבוסה הכי גדולה שלה מול מנצ'סטר סיטי, זה לא היה הפסד הכי גדול, זה לא בטוח אפילו היה ההופעה הכי טובה של מנצ'סטר סיטי, זה היה עוד יום בהיסטוריה של העיר מנצ'סטר שרון, עיר ששינתה את פניה וגוונה לפני למעלה מעשור, עיר שכרגע היחס בינה הוא כמו של ליברפול, זה מפגש בין ליברפול לאברטון. אם תשים בצד את ההיסטוריה ותשים את המצב הנוכחי, כן. זה המצב. כן, כן, זה הגבלה טובה. מדי פעם כן יונייטד מנצחת שנה שעברה, גם היה לה ניצחון כזה גדול בתקופה הטובה שלה. בכתבה על בובי צ'רלטון, אז עברתי על המון המון נאומים שלו, ויום אחרי ההפסד אליפות ב-2012 עם הגול של אגוארו, היה ערב גאלה של מנצ'סטר יונייטד, כולם עם פנים נפולות, ונתנו לבובי צ'רלטון לדבר, כדי שירים את המורל, והוא אמר, וזה, והייתם גדולים, ואני גאה בכם, והכל, והיה לו שם משפט, הוא אמר, אני לא מודאג ממנצ'סטר סיטי, הם לא מדאיגים אותי. יש להם עוד דרך ארוכה להגיע ל-19, אז עוד היה להם 19 אליפות, אחרי זה זכו ב-20.
אני חושב שבובי צ'ארטון נפרד מעולמנו כשהוא יותר ממודאג גם ממצבה של יונייטד, גם ממצבה של מנצ'סטר סיטי, ואני אפילו אגיד, אפילו מה 20 של האליפויות, זאת אומרת, אם אני מסתכל 20 שנה קדימה. שידרנו לפני זה את את ליברפול נוטינגהאם פורסט, לא היה יותר מדי שונה, לא היה יותר מדי הבדל. מנצ'סטר יונייטד היום לא ברמה שיכולה להוות תיגר על קבוצות בסדר גודל של מנצ'סטר סיטי. אחרי שמנצ'סטר סיטי נרכשה ונהפכה להיות ענקית קונצרן של כסף בלתי נגמר, שאלו את אלכס פרגוסון אם יבוא היום שבו מנצ'סטר סיטי תהיה פיבוריטית בדרבי של מנצ'סטר, coming into the match. הוא אמר, not in my lifetime. ראינו לאן זה הגיע ולאן זה הולך. אני כאילו, זה, כמובן שזה לא התחיל בתקופת פאפ, זה התחיל עוד לפני, כמובן שנות ה-6-1, שגם אחריו יונייטד עוד זכתה באליפות אחת, אבל בעצם מ-2013 זה כבר היה את, את השינוי הזה, אבל כאילו מספרים, מאז המינוי של פאפ גוארדיולה ב-2016, מנצ'סטר סיטי השיגה 145 נקודות יותר ממנצ'סטר יונייטד. היא ניצחה 60 משחקים יותר בשבע שנים האלה, וכבשה 229 שערים יותר ממנצ'סטר יונייטד. עכשיו אנחנו רואים, חבר'ה, כאילו ברוח התקופה, זה כמו כל דבר, לפני, בתקופת הקורונה כל דבר היה מושווה לטייגר לילי, איך קראו לדבר הזה? אז הדוקו עם הנמרים. לא, טייגר קינג. טייגר קינג. כל דבר מושווה למלך הנמרים, ואיך זה משפיע על זה. טייגר לילי זה לא מרובינון? פיטר פן. פיטר פן. פעם התחלתי עם מישהו ב-ICQ שקראו לה טייגר לילי. ראיתי אותה. גם נפגשתי. אני לא יודע. הייתה יותר טייגר, פחות לילי. אני לא אשאל איך היא הייתה, כי לפי הזה היא הייתה בת 11. לא, אני הייתי בן 15-16. אז עכשיו אנחנו רואים את הדוקו של בקה, אתה כבר בעונה השלישית. אני כבר רואה את זה פעם שנייה. אנחנו רואים את זה, אז תמיד הולך לשם. התקופה הזו של מנצ'סטר יונייטד פעם, של ה... הייתה קבוצה מהטובות באירופה, אבל תמיד הייתה הרגשה שכולם נגדנו. כולם נגדנו. אנחנו הרעים. כולם עדיין נגדם, עכשיו נהנים מזה. עכשיו זה, אני אגיד לך, כאילו היה את התקופה הנה שכולם גינו את בקאם, אני בפרק השני בדיוק שמתי, והרוי קין בא ואמר, אנחנו צריכים להתאחד סביב בקאם ולהגן עליו, ולהגן, כי אם כולם תוקפים את יונייטד, אנחנו בפנים צריכים להיות ביחד. שאני מסתכל על המועדון הזה, המנצ'סטר יונייטד של היום, ואין דבר רחוק יותר במציאות מאשר מנצ'סטר יונייטד מתאחדת נגד משהו. זה הקבוצה הכי לא מאוחדת שראיתי באמת בשנים האחרונות, ואנחנו רואים את זה שנה אחר שנה, בין אם זה מקרים מזעזעים של תקיפת נשים, אבל בין אם זה סתם מקרים מקצועיים כמו של סנצ'ו, זה קבוצה שכל שנה מוצאת את השעיר לעזאזל שלה, בין אם זה מוצדק או לא, גם קריסטיאנו רונלדו אם זה מוצדק או לא, מוצאת את השעיר לעזאזל שלה ומתקרבנת מולו, קבוצה שארי מגווייר יכול לעשות סדרה שלמה של תוכניות על מתקפות ברשת, בתקופה שהוא במנצ'סטר יונייטד, בלי שבאמת הקבוצה הזו מגינה עליו, וכשהיא כל כך מבורדקת ומבולגנת בתוכה ובתוך עצמה, מול מאמנים, מול מנג'רים, מול שחקנים, מול אוהדים, אי אפשר לקום מזה ולבוא לדרבי מול מנצ'סטר סיטי ולהגיד יהיה בסדר. לא רק שלא מאוחדת, היא גם לא מכבי. אתה צודק לגמרי, אני חושב שנגעת פה בדיוק בנקודה הזו, ש... להשוות את זה קצת לישראל בקטן, זה משהו שמכבי חיפה עברה גם במשך 10 שנים האלה של הכישלונות שלה, עד שהיא התאחדה שוב. זה מרגיש כמו ארגון, מועדון, של הרבה מאוד מחלקות שאין שום קשר ביניהם. אז מבחינה מקצועית אנחנו רואים את זה ב... זה שאין מנהל מקצועי אמיתי חזק, בכל פעם מגיע מאמן אחר, שמביא את השחקנים שלו. עכשיו, השחקנים שמגיעים... הם בעצם נשארים כירושה למאמן הבא, שבא עם הרעיונות שלו ומביא עוד שחקנים חדשים, וזה לא רק שהם לא מתפקדים כקבוצה ביחד, גם אין את איזושהי אחדות שאתה מצפה במועדון, של שחקנים שיעמדו אחד יד השני, אלא דווקא להפך, כל בן יש כישלונות, ותמיד נורא קל למצוא איזשהו אשם ולהעביר אליו את האשמה, במקום שהיא תבוא אליך. עכשיו באמת, אם יש דבר אחד שבו אני חושב שתנח נכשל בעונה הזו, זה בדיוק העניין הזה של אפילו השחקני רכש שלו, הם לא בולטים מעל. כלומר, אתה יכול להגיד, אוקיי, יש את השחקנים שנשארו לו כירושה, והוא לא מאמין בהם, אבל אין לו ברירה, הוא חייב לשחק איתם, אבל גם אלה שהוא הביא,
הם לא בולטים מעל, חלקם בולטים לרעה, כמו אנטוני למשל, או הוילון שעוד לא ממש הצליח להשתלב, או אמרבט שכרה מסתובב שם כמו, לא ברור בדיוק איזה חולצה הוא לובש, הוא לא חושב שהוא יונייטד, אבל לא ברור אם הוא באמת משחק ביונייטד, ועוד ועוד. ואני באמת חושב שהעניין הזה שאין מישהו מעל, וזה מתחיל כמובן מהבלגן עם הבעלות על המועדון, של אנשים שכולם נגדם, והם גם לא נראה שהם באמת בעניין של להשקיע שם, אלא רק לגזור את הקופון, ולא באמת רוצים למכור. כל עוד זה ככה, יונייטד לא באמת, אתה יודע, היא יכולה לעשות עונות לא רעות כמו שהיו לה, פתאום מקום שני, פתאום בפער מסיטי, אבל כן מקום שני, מקום שלישי, אבל לא באמת להתמודד על תארים. אני חושב, שרון, בהקשר של מנצ'סטר סיטי, אתה יודע, במשחק הזה, בכל זאת, מנצ'סטר סיטי ניצחה דרבי, ואנחנו כאילו... לא מדברים עליה. כי אתה מנסה, נגיד, לנתח מקצועית את הדברים שמנצ'סטר סיטי עשה. וזה דברים פשוטים. זה שחקן שבא ועושה עקיפה לקשר מצד שמאל ומרים כדור. פעם אחת עונה נעוצר את זה. ברנרדו סילבה כן נתן הופעה גדולה. ברנרדו סילבה היה השחקן הכי טוב. נתן הופעה מעולה. תנח חזר לו במחצית שהוא עשה חילוף ובעצם הפקיר את האמצע, ובאמת במחצית השנייה מנצ'סטר סיטי נראתה בארבע רמות מעל יונייטד, אפילו לא, היא הרימה את עצמה כמו שמנצ'סטר יונייטד שקעה למטה. התרגיל היחידי שאני יכול להגיד זה שאנחנו רגילים בכדורגל שבאגף שמאל הקשר והמגן עושים עקיפה, אז במקרה של סיטי זה לא גוורדיול עושה את העקיפה לגריליש, אלא ברנרדו סילבה בא ומסתרף מהאמצע, והוא זה שעושה את העקיפות. פעם אחת זה נעצר על ידי אוננה בהצלה גדולה, פעם אחת היה השער השני של הולנד. השחקן הכי טוב במאנצ'סטר יונייטד לעומת מאנצ'סטר סיטי היה קריסטיאן אריקסן, שזה יותר, אין יותר סמל לקבוצה מתה מזה שהשחקן הכי טוב שלך זה קריסטיאן אריקסן. וגם הוא, נגיד, הוא עשה שהכי הרבה מסר קדימה, הכי הרבה ניסה לקדם את המשחק, הכי הרבה לוקחים אותו, מלבד שני שחקנים בסיטי, כולם עשו יותר מסירות מקדמות ממנו, כולם עשו, השפיעו יותר על המשחק, מהשחקן הכי טוב של מנצ'סטר יונייטד. יש לך איזה שהם תובנות, מנצ'סטר סיטי יצא לדרך חדשה, רודרי השחקן הכי טוב במנצ'סטר סיטי והכי חשוב, משהו שאתה רוצה להוסיף? אוננה היה השחקן הכי טוב אתמול במנצ'סטר יונייטד, ואם לא אוננה זה 5-6-0. המחצית השנייה אתמול שמנצ'סטר סיטי הייתה המחצית הכי טובה של האונה. אתה אומר שזה כאילו פשוט והכל, אבל אתה רואה... אתה רואה תיאום בלתי פוסק, אתה רואה איך אלוורס למשל, אני קורא לזה חופשי לא חופשי, הוא כאילו חופשי בתנועה שלו אבל הוא לא חופשי, וכל אחד יודע להשלים אחד את השני, והתנועה שלו יחד עם פודן, ובאמת המחצית השנייה, אתה כל הזמן, הם כאילו, איך קראו לדבר הזה שפעם היו עושים הילדים, שהיו מסובבים את זה על האצבע? יו-יו. לא יו-יו. ספינר. ספינר. הם כל מעגל, יש ספינר. שזה אנטוני בעצמו, כן? זה הקטע שלו, זה המהלך שלו. אבל כל מעגל של 2-3 שחקנים, הם כאילו מתנהלים קדימה כמו ספינר, אחד עוקף את השני, אחד עוקף את השני, כל הזמן כאילו ככה עושים את זה כדי לנסות להקשות על ההגנה. ומנצ'סטר סיטי אתמול שיחקה את המחצית השנייה הכי טובה של העונה, חוזרת לעצמה כנראה, רודרי כן, מאוד מאוד חשוב, עדיין. ואתמול, אתה יודע, מנצ'סטר יונייטד, כמו אנטוני אתמול בסיום עם ה... מי עושה שם את הביתה הזאת בסוף עם לדוקו. לדוקו, אתה יודע. זה אנשים, אתה יודע, פרגוסון, אפרופו פרגוסון ובקאם, הוא היה מביא, דמויות. הוא היה מביא אנשים שהם לא רק שחקנים טובים, אלא גם אנשים ש... לא אגיד אנשים טובים, כי רואי קינו לא זה, אבל כאילו אנשים שהם ברמה. אנטוני, אני כבר לא יודע מה קורה עם השמות שלו מחוץ למגרש, הוא לא בן אדם ברמה. אתה רואה את זה. מדובר בילד פרחח. לא, הוא לא ילד, אבל הוא מתנהג כמו ילד פרחח. אז זה מי שיש לך היום, שהוא אמור להציל את מנצ'סטר יונייטד מהספסל. עכשיו, נתון, אתה יודע, מאוד משמעותי, אמר פרגוסון, שאתמול יונייטד רשמה הפסד ביתי, כך וכך, שזו אותה כמות הפסדים ביתיים, שכבר בעצם מאז העזיבה של פרגוסון... יש לה אותו כמות 37 הפסדים באולד טראפורד בפרמייר ליג, שזו אותה כמות כמו אלכס פרגוסון בכל שנותיו באולד טראפורד בפרמייר ליג. כן, ויכול להיות, אתה יודע מה? משהו שלא נגענו בו, אבל יכול להיות שצילו של אלכס פרגוסון גם היא מקשה מאוד על המאמנים שמגיעים אחריו. יכול להיות שזה גם משהו שיושב שם. זה כבר, די. כן, אבל עובדה שזה עדיין... אני לא משים את תנח וכל, אבל המצב של יונייטד הוא, אמרת, חיפה, הוא מורא מזכיר את ניוקאסל בביתים של פרופורציות אחד לשני, כאילו מחת הכספים, כאילו ניוקאסל של בעלים, שהוא מזיק למועדון. ובואו רק נסיים את החלק הזה. ריין גיגס הוא מלך שערי הדרבי של מנצ'סטר עם 13 שערים ב-29 הופעות. אחר כך קנטונה,
עם 10 שערים ב-6 הופעות, אבל מי הייתה אז מנצ'סטר סיטי, מול איזה מנצ'סטר סיטי הוא התמודד? וויין רוני עם 8 שערים ב-21 הופעות, אגוארו עם 8 שערים ב-13 הופעות, ו... ארלינג הולנד עם 8 שערים ב-3 הופעות. טוב, אנחנו... גם בישול. הייתי אומר שריין גיגס יש מה לדאוג, אבל יש לו הרבה דברים לדאוג עליהם חוץ מזה. אז מנצ'סטר סיטי מנתח את מנצ'סטר יונייטד, וסיטי עדיין לא ראשונה, בוא נדבר רגע על שתי הקבוצות שכרגע המתמודדות על התואר איתה, יש 3, אבל בוא נתחיל עם השתיים הראשונות. מחזור שעבר לא דיברנו על טוטנאם כי הפרק הוקלט עוד לפני, אז טוטנאם סגרה את המחזור הקודם ופתחה את המחזור הנוכחי, פעמיים בדרבים קטנים של לונדון, גם הפעם היא עוברת מבחן אחר מבחן, מנצחת את קריסטל פלאס בחוץ, שזה מקום שאפשר ליפול בו, ואפילו סיטי הראתה לא פעמים שהיא יכולה ליפול שם, מדיסון וסון. יש לנו כל כך הרבה בורות וביוב באצטדיון מסביב שאפשר ליפול שם. מדיסון וסון מספקים את זה מחזור אחרי מחזור, וטוטנאם אין ספק, אנחנו נעשה אחר כך בהמשך סיכום רבעון, הקבוצה הכי מפתיעה ברבעון הזה, כאילו, אני לא חושב שארי קיין ציפה שזה מה שיקרה ברגע שהוא יעזוב, לא אומר שהוא נהנה בגרמניה. אני בטוח שהוא היה יותר נהנה אם זה היה קורה איתו בטוטנאם. אגב, איזה מדהים זה יהיה, זה שאלה מעניין אם זה היה קורה איתו. לא, לא, לא טוטנאם, טוטנאם ולברקוזן. עסקו, כן, ואריקי. אבל לברקוזן, כן, כאילו, וטוטנאם, זה גם באמת המסמל את הלוזריות, את אלה שלא מסוגלים לזכות אף פעם, ועל הראש של אריקי, זה יהיה מדהים. ופעמיים על הראש של אריקי, במובן מסוים. תראה, וואו, זה הנפילה הכי גדולה שלי בערכות בתחילת העונה, כבר עכשיו לא משנה איך העונה הסתיים, זה טוטנאם. וזה הערכות הגיוניות היו. הכוכב הכי גדול של המועדון כנראה בהיסטוריה עזב, בדיים בשיא היכולת שלו. הקבוצה הייתה בסוף העונה שעברה שבר כלי, מבחינה מנטלית, זה הייתה נראית גמורה. גם הרכש, תגיד, שהביאו שנה שעברה, בסומה וזה, זה לא התרומם. הרכש הגדול שהם הביאו הוא שחקן נפלא, אבל הוא ירד שנה שעברה ליגה, מדיסון. המאמן שהם הביאו, בוא... סימן שאלה. לא, מה זה סימן שאלה? ידעתי שהוא מאמן בסלטיק, אבל מי מראה המשחקים של סלטיק? אני ידעתי טוב, לא טוב, ואוקיי, זכה באליפות בסלטיק, מה גרויס מציע בזה? באמת לא ידעתי, אני אפילו לא ידעתי שיש כזה שם, כאילו פוסטקוגלו. ואז אתה אומר, טוב, למה שהם התקדמו? עכשיו, בדרך כלל כשאתה קורא דבר כזה, אתה אומר, הכוכב הגדול עזב, אז הוא שחרר את הפקק שהיה והכל, אבל זה לא המצב. ארי קיין שם הציל את הסיטואציה, וגם לידו אנשים פרחו וסון לאורך השנים האחרונות, וקולוסבסקי, זה לא הסוגיה. אבל פוסטקוגלו, מה שהוא עושה, זה בלתי נתפס. נגיד, ההחלטה לשים את סון כ9, אימור שמצליח. נגיד, ויקריו למשל. תשמע, אנחנו, אתה יודע, אנחנו אומרים, טוב, אוגו לוריס והכל. אוגו לוריס היה שנתיים האחרונות מתחת לכל ביקורת. אז פתאום יש להם שוער שגם נותן להם נקודות. ויקריו יש לו כמה הצלות אדירות במשחקים האחרונים. שדרוג. ביסומה, עכשיו הוא מה שחשבנו שהוא יהיה. אוקיי, זה קורה השנה. אם אתה היית לקחת אחורה, היית אומר שאוי בירגו, אחד השחקנים הכי חשובים והכי טובים בטוטנאם. אבל בסומה הזה, אודוגי הוא רכש טוב, ומעל כולם זה מדיסון. מעל כולם זה מדיסון, שבאמת הוא כרגע האיש, לדעתי, של טוטנאם. הוא שחקן חופשי טיפה מהדור הישן, ופוסטקוגלו גם נותן לו את החופש להיות שחקן חופשי מהדור הישן. אני רק אגיד ואציין שפתיחת העונה מדהימה. מה קורה עם מדיסון נפצע? 3 מחזורים בחוץ. מה קורה עם סון נפצע? אני לא, וכשכבר יש להם כבר פציעות, וסולומון ופרישיץ' והכל, אני לא חושב שיש להם את הסגל הנכון כדי להילחם בהמשך על אליפות, אבל אתה יודע, מבחינתי לטעות, כאילו עוד פעם. אני בא לחשוב על שמדיסון זה נמצאה התרופה לבעיה, אתה ישר מוצא את הבעיה. כן. אני חושב שכולנו מופתעים, כולנו הופתענו, לא רק שרון בציפיות, לא אף אחד לא ציפה מטוטנאם לעשות מה שהיא עושה, זה בעיקר פוסטקוגלו. כנראה שהם היו צריכים את המישהו הלא מוכר הזה, שאף אחד לא סופר אותו, כי אף אחד לא מכיר אותו, אחרי רשימה של מאמנים באמת, יכול קונטה, מוריניו, היה שם שורה ראשונה של מאמנים, שישנה את החשיבה במועדון. כי מה שבלט במשחקים של טוטנאם, בכדורגל של טוטנאם, תחת המאמנים האלה, זה תמיד להתבסס על המתפרצות, על לא להחזיק כדור, לסמוך על המהירות מקדימה, על יכולת המסירה המופלאה של הארי קיין, על המהירות של השחקנים מסביבו. ומה שהשתנה בחשיבה של טוטנאם לגבי הכדורגל,
זה לבוא מהכוח של הקבוצה, לבוא, לשחק עם כדור, לשחק התקפי, לחשוב איך אתה קודם מחפש את השאר. זה לא מקרי שטוטנאם היא הקבוצה שבאתה הכי הרבה פעמים לשאר העונה בליגה. זה לא משהו שאתה אמור לראות אצל טוטנאם. זה, אתה תמיד אומר, אוקיי, זה סיטי, זה ליברפול, יונייטד, ארסנל. טוטנאם זה לא משהו שאנחנו רגילים לראות אותה בנתונים האלה. אני חושב שמשהו שהשתנה שם זה בחשיבה. וכשאתה משנה חשיבה ומצליח לשנות, קוראים לזה לפעמים תרבות מועדון או DNA של מועדון, אז אצל טוטנאם תמיד התמקדו כולם בזה שהם לא זוכים בתארים, שהם לוזרים. אבל זה משהו אחר, אני חושב שזה מין, אוקיי, הם לא זוכים בתארים, אז גם אני לא יכול לחשוב כאלופה, אז אני גם אחשוב קודם איך אני מגיב במשחקים, ואיך אני משחק במתפרצות, ואיך אני ביכולת הזו אני אצליח לנצח משחקים. לא, אני חושב שהם שינו את החשיבה שלהם, והם באים עכשיו למשחקים שהם מרגישים שהם פייבוריטים, גם מול קבוצות גדולות, והם באים לשחק את המשחק שלהם ואת הסגנון שלהם, ובזה פוסטקוגלו שינה דברים שמאמנים גדולים אחרים לפניו, במועדון הזה לא הצליחו. ונכון לעכשיו, אנחנו 10 מחזורים מתחילת העונה, אולי הייתה טעות אחת או שתיים שהובילו לשערים של טוטנאם. מי שזוכר שנה שעברה, טוטנאם הייתה מביכה, הייתה מקום ראשון בליגה בטעויות שהובילו לשערים של הקבוצה היריבה. זאת אומרת, פוסטקוגלו, ודיברנו על זה כשסחסתי עליו את הכתבה, והכל, יש לו את האישיות, אז כנראה שזה משם, אנחנו לא באימונים. הוא באמת בן אדם שמצליח להגיע לאנשים ולתת להם ביטחון. קודם כל, לפני הכדורגל, לתת להם ביטחון, אומר, אני פה, אתה תיתה, אני פה בשבילך. תמשיכו לשחק את הכדורגל שלנו. אני חושב שיש פה את העניין הזה של, כשהוא יוצא מהשבלונה של פאפ, דזרבי ודברים כאלה, של אוקיי, השיטה חייבת להיות שיטה, חייבת להיות, אין, אתה הלך לפה, אתה חייב לבוא לפה. דיברנו על זה, הוא במקומות מסוימים בא ואומר, מותר לכם לשחק חופשי, הכל בסדר. תראי אנרי, אחד המשפטים המפורסמים שהוא, אתה זוכר, איך על פאפ גרדיולה, איך הוא הדביק אותו לקו. הוא גם סיפר על זה, אומר, אתה לא תבוא עכשיו לאמצע, אתה נדבק לקו והכל. עכשיו, בסדר, פאפ, היה לו את השחקנים, היה לו את הטרינרי, אבל במובן של לתת את הביטחון לשחקנים, הוא אומר, אל תדאגו, שחקו חופשי, ואם תטעו בתוך הסיסטם שלנו, יש מי שיחפה עליכם, כי זה גם חלק מהשידה. וכמה אתה צריך להיות בטוח בעצמך כמאמן, שוב פעם, לא עם שם, ולא מישהו שקיבל בכלל הזדמנות בפרמייר ליג לפני זה, והנה, זו ההזדמנות הראשונה שלו, ואם אתה נכשל, ואולי האחרונה גם. אז זה בדיוק, זו ההזדמנות האחרונה. נו, יותר קל לתת את הביטחון הזה ולהגיד לשחקנים כמו מדיסון וסון, אם תטעו זה בסדר. זה רוב המאמנים יכולים לעשות את זה. אבל לעשות את זה עם שוער שמעולם לשחק בליגה, עם מיקי ון דה ון, שהיה בכלל בוולסבורג שנה האחרונה לשחק מגן שמאלי, פתאום להביא אותו לשחק איתו בלב. הסולן של ון היילן. זה באמת להאמין בעצמך ולהעביר את זה לשחקנים שלך, את התחושה הזו, ובגלל זה עוד נעשה סיכומים. ברור, אין בכלל אפשרות לבחור במישהו אחר כמאמן העונה עד כה. אפשר להגיד שהוא הבלם ההולנדי הכי טוב כרגע בליגה? ון דה ון? לא. אנחנו עוד מעט נגיד לסיכומים ונראה באמת איפה טוטנאם השתבצו שם. אני רק חייב... כי פסקל סטראוק זה בצ'מפיונשיפ בליגה. אני חייב אבל רק לסיים ולהגיד שאם כבר הייתי מצפה ממאמן שהדביק שחקן לקו, שזה יהיה פוסטק גלו. אוקיי? גלו. אוקיי? אנגלית. יפה, יפה. אני לא מעריך את זה, אבל יפה. אוקיי. אם כבר מישהו הייתי להדביק שחקן הקו, זה רובי פאולר. יפה, זה בדיחות של פרמייר ליג. פוטר בדיוק. פאולר, איפה ראיתי אותו? פוטר ממה? מאוסטרליה או מה? הודו, אוסטרליה, איפה השבוע הייתי שפוטר. בלי יש לו איזה 100 עסקים, אכפת לו. הוא פוטר מזה, ולכן שבוע הבא הוא בראיון מיוחד עם ניב דוברת. כל פעם שהוא פוטר ממשהו, זה ראיון מיוחד עם ניב דוברת. ארסנל מנצחת 5-0 את שפילד יונייטד, ואמרנו שאנחנו בארסנל מתמקדים בשני שחקנים, אחד לטוב ואחד נחליט ביחד. בבקשה, לפני יומיים רובי פאולר אימן בסעודיה, פוטר מתפקידו. אל קדסיה. זה חלק מה... זה חמאס איסאיסס. מה הוא היה? זה מאמן של ג'רד? לא, היה מאמן. הוא היה מאמן, באלקדסיה, מה? כרגע אנחנו פחות עובדים על זה. סימא זה קצת חינה ואמבה. חינה אמבה, קצת חריף. תענוג, אלקדסיה. בוא נתחיל עם השחקן הטוב בארסנל, בוא נדבר על אדי אנקטיה, שמקבל את ההזדמנות שוב אחרי הפציעה של ג'זוס, לוקח אותה בגדול, עם 3 הראשון בקריירה בפרמייר ליג, 5 שערים העונה, והוא מצליח, היינו את ג'זוס מאוד מאוד שמח, יש כאלה שאומרים שהוא, כי הוא לא כזה דואג, אולי גם לא צריך לדאוג, אבל באנקטיה עצמו,
תראו, יש הרבה חלוצים שגדלו בארסנל, כל מיני שחקני נוער כאלה נחמדים, שדובר עליהם ואף פעם זה לא מגיע לארסנל, יש כאלה שלפעמים אחר כך מדברים שזה טעות, סטייל גנברי כאלה, שפספסו אותם. רגע, אני אחצור אותך. אתה עכשיו הולך לעשות טייק על זה שאולי אינקטיה הוא חלוץ, אני רוצה להבין לאן הולך את השאלה. לא, שהוא חלוץ שני. חלוץ אני יודע, חלוץ שני אני יודע, מה עוד? שמתאים. שמתאים למה? למצב להיות חלוץ שני בארסנל. חלוץ שני. זהו, סיכמנו. יש עוד משהו? מה, אתה רוצה לבוא ולומר, אתה רוצה לבוא ולומר עכשיו, רגע, ארסנל מצא את הבעיה שלה, היא לא צריכה אבן טוני, כאילו למשל, אתה רוצה לרוץ לנו את הטייק? אני לא צריך להגיד את זה, האינסטגרם שלנו, אם אתם נכנסים עכשיו לסטורי, האינסטגרם שלנו אמר את זה לבד, עם סרטון נהדר, קנתו עכשיו לסטורי שלנו. לא, אבל לשם הוא מכוון אסף, שמה, שאינקטיה הוא הפתרון, מה, כי עושה שלושה שערים נגד שפילד יונייטד, זה העניין? שלושה שערים, הרבה. אתה אומר שלא, אתה אומר שלא. אני אומר שלא. זה מאוד בלט, שאתה מפגר. במאי, הקומה מהלך אחרי גולים של אינקטיה, הוא הלך לג'זוס, נכון? ג'זוס ישב כולו מחייך, שמח. גם הבמה יודע מי החלוץ שלו. לא, כי זה לא מאיים. זה לא מאיים עליו. תבין, אם היה עכשיו חלוץ אחר שנותן שלושה, אתה אומר, פתאום ג'זוס לא היה כזה מחייך, כי פתאום, רגע, אבל אם אני אחזור שרק ואני לא אחזור להרכב, כי יש שם חלוץ אמיתי. אנקטיה זה פתרון מעולה. עכשיו, בארסנל זה המון להיות החלוץ הזה, המחליף ששנים במועדון ומצליח. זה מועדון שגידל כל מיני צ'ובה אקפום, יאיה סנוגו, שחקנים שלא יודעים לתת פס. תאמין לי, צ'ובה אקפום לא יודע לתת פס. תאמין לי, הוא באייקס. יש להם חלוץ שנכנס ברגעים כאלה, מול קבוצות כמו... וגם רק בשנה האחרונה, לפני זה, זה לא היה... זה בסדר גמור, זה אחלה. וקבוצה אלופה, צריכה גם שחקנים כאלה, שנכנסים ברגע הנכון, נותנים את הגול כשצריך, פעם אחת את ה-1-0, פעם אחת את ה-3 באמת כשצריך, הוא לא יותר מזה והוא לא פחות מזה. נו, אבל זה בדיוק הכמות שאנחנו רוצים. אבל אני אפילו לא בטוח שהוא חלוץ שני. אני עדיין לא בטוח שהוא באמת חלוץ שני ולא חלוץ שלישי אחרי קאי הוורץ. היה משחק אחד העונה שקאי הוורץ שיחק בו חלוץ. אני יודע שהוא נכון, הוא נחשב כ-8 וזה... אני לא בטוח שבסוף, ברגע האמת, כשיצטרכו באמת, קאי הוורץ לא יהיה חלוץ המחליף. ברגע האמת, הוא יהיה חלוץ רביעי כשאיוון טוני יבוא. סתם, אנקטיה, סבא. אנקטיה יכול להיות במקרה הטוב שלו, זה להיות איזה פתרון סולשר שכזה, סדר? אתה יודע, לעלות מהספסל, לעזור והכל. וזה טוב. שוויתי אותו. לא שוויתי, נתתי איזו דוגמה. אתה רוצה שנגיד שלום תקווה? בסדר, נגיד שלום תקווה, עולה מהספסל. לא, מה? נתתי הגבלה למשהו, תפקיד. זה לא. אחרי הרגע נגיע לשחקן אחר שאמור להיות מספסל ולעבור. הוא שחקן אחלה, לא הייתי תולה את תקוות האליפות של ארסנל בזה שאנקטיה פתאום כובש. גם אם יגיע ל10 שערים העונה. אגב, אהבתי את זה שכאילו גם ברעיון שניב עשה איתו, והוא דיבר איתו על חגיגת... עם אנקטיה? עם אנקטיה, הוא דיבר איתו על חגיגת הטלפון שלו, והוא קורא, אני ואבא שלי המצאנו לשיחת חגיגת הטלפון. ז'זוס לא עושה את זה גם כאילו. אתה רואה, אני אפילו לא זוכר של... הוא לא כובש כל כך הרבה כדי שאני אזכור שהוא עושה חגיגת טלפון. זה לא רבית גזל? שלב מנשים? לא, זה עם הנעל. מגעיל, לוקח את הנעל מהצריכה שלך. השווית אותו עכשיו לשלב מנשים? כן, כן, כן. זה יותר מאשר סולשר, אגב. בטוח. מעניין מה שלב מנשים. אולי בפרק הבא ששרון ילך אחרי מה שהוא אמר פה על אנקטיה, אבל נביא לפה באמת את שלב מנשה. אגב, נכון, בארסנל, כל פעם שיש איזה סי, אז זה תמיד הראשון שעושה את זה, מאז טיו וולקוט. נכון, כל הסיים, טיו וולקוט עשה את כל הסיים בארסנל באיזושהי נקודה מסוימת, והכל זה כאילו הוא הכי צעיר שעשה את זה, או שלושה הראשון מאז זה. בואו נעבור לשחקן השני בארסנל שצריך לדבר עליו, וזה אמיל סמית רו. אמיל סמית רו פתח בהרכב בפרמייר ליג לראשונה אחרי שנה וחצי, אחרי 530 יום. אני זוכר, הייתה תקופה נהדרת שאמיל סמית רו היה כוכב העולה, הוא היה הסאקה הקודם של ארסנל, לא יודע מה קרה, היה איזה משהו של 5 דקות שהשפיע רבות, שרון מחייך. פציעות, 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 והוא קיבל הפעם את ההתדמנות. רגע, לאן אתה הולך בעצם עם השאלה? אתה בעצם הולך לכיוון שאתה שואל אם אמיל סמית רו הוא הפתרון של ארסנל למסע? לא, אני הולך להגיד שלאמיל סמית רו כרגע בסיטואציה הנוכחית... מה, נו, הוא משחק בארסנל. בהצלחה באברטון בינואר. זה מה שאני רוצה להגיד. שאמיל סמית רו כרגע, איך שהוא נראה, שהוא אמור כביכול כרגע בסיטואציה הנוכחית, הוא לא המחליף של מרטינלי יותר, כי יש את רוסר, הוא המחליף של אודגור יחד עם אברט, והוא לא יכול. אם הייתי ארסנל, לא הייתי מוותר עליו העונה, כי זה עדיין חשוב העומק, הוא עדיין יכול לפתרון, אבל אני מסכים איתך, אמיל סמית רו לא הולך למקומות שציפינו להם, הוא לא, זאת אומרת, אולי הוא מתאים לארסנל שלפני שנתיים, זו שנלחמת על צ'מפיונס, למשל, אז עכשיו שנלחמת על אליפות, ורוצה לחזור להיות מועדון על, קבוצת על, מועדון על תמיד, אז אני מסכים איתך שאמיל סמית רו לא מתאים. יש שחקנים שמצפים הם להיות משהו, והם בסוף לא, בגלל פציעות, בגלל הרבה חוסר מזל. קבוצות אלופות צריכות בסגל גם שחקנים כאלה, שלפעמים ציפו מהם ליותר.
הוא לא באמת מסוגל לתת את היותר הזה, הוא כן מסוגל לתת פה ושם רגעים כאלה. עוד פעם, צריך לזכור גם נגד מי הם שיחקו. כלומר, לא סתם פה ארטטה נתן מנוחה לשחקנים ושיתף שחקנים שמשחקים פחות. לא יודע אם עכשיו הוא יעבור לקריסטל פלאס ופתאום הוא יהיה כוכב. אני לא יודע אם הוא מסוגל פיזית להיות שחקן ששם משחק כל משחק 90 דקות, ודווקא במקום שלך, בבית שלך, בקבוצת הבית שלך, להשלים עם המקום שלך כשחקן סגל שמקבל את הדקות פה ושם, זה יכול לפעמים כן לעבוד ולהיות משמעותי עבור ארסנל. שהגעתי לפה לא חשבתי שיהיה לי כל כך קר. זאת אומרת, איזה מעלה או שתיים. אני משגע אותם, לא, אבל אני... אני לא אמרתי אגב שהוא יהיה כוכב, אמרתי שהוא יהיה באברטון. זה שני דברים שונים לגמרי. לא, זה יותר גרוע. רק במשפט על הצד השני, שפילד יונייטד, אחרי 10 מחזורים, נקודה אחת, סופגת 29 שערים, הפרש שערים של מינוס 22, כל הדברים האלה כאילו מהגרועות ביותר בהיסטוריית הפרמייר ליג, ואני לא אומר כאילו שהוא אשם, אוי, זה... אני לא אומר, אקינג בוטם, איך הוא יכול להיות בתפקיד. אני גם לא רוצה יותר מדי להגיד איך הוא יכול להיות בתפקיד, כי לפי ההיסטוריה של הפוד, אם אתם מקשיבים לזה בשני וערב ואחר כך, הוא כבר לא בתפקיד, הוא פוטר, אבל פספסנו את זה. אבל כאילו, זה עונה מאוד מוזרה, שאחרי 10 מחזורים, אם אני לא פספסתי שום דבר, אף אחד עדיין לא הלך הביתה. אבל אני אתקן, כי לטובת אלה שמקשיבים לנו ביום שלישי, יש לנו מאמן שהלך הביתה. אסף, יש לנו מאמן שהלך הביתה, תיפרד מייקינג בוטום. כן, אה? תראה, הוא צופה את זה, כן. הוא צופה, זה קוראים לו בוטום. מה אתה רוצה שיקרה איתו? שיגיע לפסגה? הייתה פה, אני חושב, ואנחנו רואים את זה אצל כל העולות החדשות, איזושהי מחשבה, כן, בדיוק, ממש, שזה יספיק. שיש מספיק קבוצות חלשות, ומה שיש לנו, גם הרכש, בסוף מה הם הביאו, אחת מהשנייה, סנדר ברג, עזב משפילד יונייטד עבר לברנלי, אלה הביאו את גוגה אמר שכמעט ועלה עם קובנטרי, זה כאילו הרכש הגדול של שפילד יונייטד. זה קבוצות שגם... לא מוכנות לליגה, אתה רואה גם ברנלי, גם שפילד יונייטד, גם לוטון, כמה מצבים מגיעים מולם, ובקלות רבה מאוד, בועטים לשער שלהם הרבה יותר ממה שאתה אמור לבעוט בקבוצות בפרמייר ליג, מאשר קבוצות אחרות, וזה גם לא נראה שיש משהו שיכול להפוך את זה בזמן הקרוב, לפחות עד החלון של ינואר. תנחומיי למשפחת לוטון. בפתח תקווה. משפחת לוטון! אבי ועמוס לוטון. אנחנו מדברים על שפילד יונייטד. בסדר, אבל הוא דיבר על לוטון, זה רק על מוד לוטון, הוא אמר את המילה לוטון. חברים. אני פעם אחרונה שאני בא לפוד. הקבוצה האחרונה ש... בסדר, יש לנו כבר שלב מנשה. זה בסדר, הקבוצה האחרונה שמתמודדת כרגע על אליפות מהקבוצות האלה, ליברפול אתמול מנצחת 3-0 את נוטינגהאם פורסט, שניכם שידרתם את המשחק. כן. האם אתם יש משהו שאתם רוצים להרחיב, לספר? כן, שליברפול אנטישמי, סתם לא, לא. האמת שזה קצת מבאס לשדר פתאום ליברפול כרגע, אבל עוד פעם גם זה לאט לאט יעבור, וגם עוד פעם דיברנו קודם על המעשים שניסו שם לנקות השטח. עוד שכן, אתה יודע, זה כן מעצבן ספציפית ליברפול, כאילו כן עשו, באברטון עשו, ביונייטד עשו, עשו עם תוכניות. מה שכן, אתה רואה גם ברשתות החברתיות, יש גם, הרי הם מנסים גם, הם גם מורידים שם דגלי פלסטין וכאלה, כלומר, הם באמת, יש איזשהו ניסיון, יכול להיות שאנחנו רואים שהם אתמול היה שירת, הוא יונב אבו קלון לאיזה בחור אוהד של הקבוצה שמת בשבוע שעבר, סתם, מקור המקום בין 37, עשו יונב אבו קלון שעור. בסדר, לאוהד, אתה אומר, אבל יש אוהדים בארץ שמתו. אבל גם יש, בצד השני, זה לא תחושה, אנחנו מרגישים שכאילו הם לא מתייחסים, לישראל, אבל הם כן מתייחסים לצד השני. גם בצד השני מרגישים של ליברפול לא מתייחסת אליהם, הם מורידים דגלים של פלסטין. אז האנטי כלפי המועדון וכלפי ההתנהלות שלו, הוא עכשיו בא משני הצדדים. בחיית כדורגל, זה היה, פורסט לא בא עושה כדורגל אתמול. זה היה באמת, הם עלו עם 5 בקו האחורים, עוד 3 קשרים אחורים, ו2 מקדימה להעיף להם כדורים. זה לא היה כדורגל. זה מסוג המשחקים שכן עלולים לקבוצה גדולה להסתבך, אם אתה לא מצליח לכבוש את השאר. ליברפול היו מאוד סבלניים, הם חיכו לפעם, פעמיים, שפורסט תרגיש שכאילו, אוקיי, לא קורה כלום, אפשר לשלוח עוד 2-3 שחקנים קדימה. זה קרה, מורילו הבלם יצא עם הכדור, איבד כדור, ואז, צריך להגיד, יש להם הרכש של סובוסליי ומקליסטר באמצע, הם שחקנים מאוד מאוד חכמים. הם חושבים מהר והם פועלים מהר, כי בכל פעם שהם חטפו את הכדור, כדורים הלכו מדויק ומהר, אתה יודע, בלי המסירות הקצרות של פעם, אלא כדורים ארוכים אל סלח, ומזה שני גולים קלים שדי גמרו את המשחק. לא היה כדורגל אתמול באמת. כן, המורי לא הזקן אומרת אימי, זה שיר על שחקן פורס. סובוסליי רכש מדהים,
הוא יחסית מתקלם בפרמייר ליג הרבה יותר מהיר מאחרים, במיוחד בעמדה הזו. אומנם טעות שם של מטרנר, אבל הבישול שלו לסלח בסופו של דבר, סובוסלי באמת, באמת יש לו רגל נדירה. יש שחקן אחד מאוד מאוד מושמץ בליברפול, שהוא עושה עבודה טובה מאוד, ואני מקווה בשבילו שהוא כן יתפוס מקום של קבע בהרכב, וזה דרווין נוניס, שמע, הוא רץ בלי הפסקה, אחורה קדימה, אחורה קדימה, נכון, הוא מרבה עדיין להחמיץ, אבל לאט לאט הוא יותר נכנס לעניינים. רק אגיד דבר אחד על המשחק, אתמול היו שתי הקדשות ללוצ'ו דיאס, לואיס דיאס, שהוריו נחטפו בקולומביה, מעמיד הכל בפרופורציות, לפני יומיים בקולומביה בתחנת דלק, אז תפסו את ההורים שלו ותפסו אותם כשבויים, את אמא שלו שחררו, אבא שלו להבנתי עדיין בשבי, אז אחרי שז'וטה כבש גול, אז הוא עשה מחווה לקולומביאני את החולצה שלו, וגם מטרנר עשה מחווה לקולומביאני והתחפש לרני גיטה עם היציאה שלו קדימה בגול של סלח. יפה, יפה. ונראה לי את כל נושא החטופים נשמור בזה, ונאחל לכל החטופים לחזור הביתה בשלום, כולל לאבא של לוצ'ו דיאס. המשחק האחרון שאני רוצה שנתייחס אליו היום, לפני שאנחנו עוברים לסיכום הרבעון ולפנטזי, זה ההפתעה הלא מפתיעה של המחזור, שזה צ'לסי מפסידה בסטמפורד ברידג' לברנדפורד, וכמובן יש את הנתון שברנדפורד יש יותר ניצחונים בסטמפורד ברידג' בשנה האחרונה מאשר לצ'לסי. ברעיון שאנחנו נתייחס אליו, הוא גם יופיע אצלנו בפיד, ואתם תוכלו להזין לו בהמשך השבוע, אם לא ראיתם אותו עם רות חולית, אז הוא דיבר איתו על שתי הקבוצות שהוא אימן באנגליה, צ'לסי וניוקאסל. בהצלחה רבה, אגב. רגע, נדבר על זה. אסף ידבר על זה, אתה כבר לא תהיה בחלק הזה. צ'לסי וניוקאסל, והוא שאל אותו לגבי המשך העונה, ולמי שיותר סיכוי להגיע לתלופות, כמובן שהתשובה הקלה במצב כזה, אתה אומר שלניוקאסל יותר סיכוי להגיע לתלופות מצ'לסי, אבל הוא מדבר כמובן בצ'לסי, על הנושא שחוזר על עצמו. אני לא מצליח לעקוב אחרי כל כמות השחקנים של צ'לסי. אני לא מצליח לזהות כל פעם בהרכב, כל פעם ממציאים חמישהו חדש. יש להם כזו כמות של שחקנים שזה כאילו יש ארבעה חלוצים פצועים, ועדיין יש עוד שלושה שמשחקים ועוד זה. ובכל זאת, כל פעם בספסל אתה מגלה עוד שלושה שחקנים חדשים שלא ידעת, ופתאום יש את וושינגטון ויש כל מיני דברים. מי זה דיוויד וושינגטון? מי זה לזלי או גוקצ'ו? אני אומר כל מיני דברים. איאן מצד, שמעתי את השם שלו, מי אלה? כל אחד מהם זה רכש ב-40 מיליון, כן, אבל... מי אלה בכלל? קבוצה. לא, מצן זה... בסדר, מוכר, אבל מי אלה, מה? לא ידעתי שהוא בצ'לסי, לא זכרתי שהוא בצ'לסי. אסף, זה קבוצה כל כך חסרת היררכיה. בלי אתה, הוא לא ידע, פוצ'יטינו לא ידע שהוא בצ'לסי. הוא בכלל התכוון להכניס כאילו את המעשה, פתאום אומרים לו, לא, זה שחקן פעיל, הוא מתאמן באימונים. זה קבוצה כל כך חסרת היררכיה, וכל כך הרבה אופציות שכל פעם שהיא תיתן איזה תקופה של רגע טוב, אומר, זה לא יאמן, כל רגע שהיא תיתן רגע טוב, אז השחקן הזה שאומרים, הנה הוא השתפר, הנה מודריק, נותן איזה גול בפוקס, טאק, נפצע, אוקיי, צריך לשנות עוד פעם את הסגנון, עוד פעם לשנות מערך, עוד פעם ניתן הזדמנות לג'קסון, עוד פעם מבטר על ג'קסון. אני לא אגיד את זה, זה לא היה איזה הופעה גדולה של ברנדפורד, ראינו משחקים יותר טובים שלהם, הם די גנבו את הניצחון הזה עם שני שערים, אבל צ'לסי, זה עצוב, זה עוד מקרה עצוב. ברנדפורד זה מאוד יפה לראות איך תמיד כשהם באים נגד קבוצה גדולה, אז הם משחקים במערך הזה של שלושה בלמים, עם השניים מקדימה, מפעים אליהם כדורים, וכשהם באים שחק כדורגל, אז הם משנים את המערך ל-4-3-3, זה מאוד יפה. תומאס פרנק זה באמת אחד המאמנים הטובים בליגה. צ'לסי, אני חושב שצ'לסי, פשוט כי מועדון גדול, צ'לסי עוד לא יונייטד, יונייטד עדיין מאכזבת, כי ביונייטד יש ציפיות. מצ'לסי היא לא צריכה להאכזב, לא צריכים להתאכזב ממנה, כלומר, אוהדים שלה בוודאי שצריכים להתאכזב ממנה, כי הם אוהדים שלה והם רוצים שהיא תצליח. אבל אתה לא יכול להתאכזב ממשהו ש... אתה יודע, אתה צריך לצפות. אתה מתאכזב ממי שמצפה. בדיוק, שאתה מצפה. אתה לא יכול לצפות בקבוצה שהייתה לא טובה בעונה שעברה. נגיד, אתה יכול להתאכזב משוקולייר, שהוא מצפה. שאתה קבוצה שלא הייתה טובה בגלל כל מיני סיבות ולא שינית כלום, אלא אתה עושה אותו דבר, אתה מביא עוד המון שחקנים מאותו דבר, באותם תפקידים עם סכומים הרבה יותר מדי גבוהים ממה שהם שווים. לטוטנהאם זה הספיק למקום ראשון, קבוצה לא טובה שהשחקן הכי טוב שלה הלך ופתאום ממקום ראשון. אז ברור שאתה מצפה. צ'לסי פשוט מביאים עוד כמות גדולה של שחקנים בסכום לא הגיוני לשווי שלהם, ואז מצפים שיקרה אותו דבר. כמו שאמרת, אין היררכיה, אין שם מנהיג אמיתי באמצע. שוקולטייר אגב, לא שוקולטייר. זהו, בקיצור, צ'לסי זה באמת, אנחנו מדברים עליה כי היא מועדון טופ סיקס, אבל כקבוצה 10-12 זה בדיוק המקום שלה. זה פעם לנצח, פעם להפסיד, זה בדיוק המקום שלה כרגע.
שרון, משהו נוסף על צ'לסי? עוד איזה בדיחה? עוד איזה משחק מילים? לא, באמת, זה בנייה עקומה, זה כאילו, עשו תמה 38 לפני שעשו בניין. פייר? כאילו, אין בניין, ועל זה עשו תמה. הם רק משפצים. הם משפצים באוויר. אין בניין, הם משפצים באוויר. אני יכול להמשיך את זה, אתה יכול להשתובב. מתוכנים מים. כמוני. יש איזה 800 מיליון בממד, הכל בסדר. עוד רגע אנחנו נגיע לסיכום רבעון שלנו, כי אנחנו עברנו רבעון מהליגה הטובה בעולם, אבל לפני זה לא כל כך נגענו בזה עד עכשיו, מסיבה של שניים מתוך שלושה שלא רוצים לגעת בזה, או שכשהם נוגעים בזה זה לא מצליח להשפיע יותר מדי טוב, וזה ליגת הפנטזי של... אני שפילד יונייטד של ליגת הפנטזי. אם תשתפר, אם היית יכול, היית מפזר את המאמן מזמן. אז אתם מוזמנים גם אם אתם לא יחד איתנו בליגה של הפוד ושל ספורט אחד להצטרף, אנחנו נרשום את הקוד שאפשר להצטרף פנימה, ואנחנו נעבוד קשה כדי שגם שרון יחלק לכם פרסים. אבל עד אז יש לנו דוידוביץ' אחד שהוא מאוד מוצלח באירוע, ויש לנו עוד דוידוביץ' אחד שעוד יותר מוצלח באירוע. עד היום, בפרקים הקודמים שאירחנו את משה דוידוביץ', תמיד התייחסנו למשה דוידוביץ', מומחה הפנטזי ורופא השיניים. הפעם אנחנו צריכים להתייחס למשה דוידוביץ', שהוא גם יושב ראש פורום קו העימות. קו העימות, של יושבי קו העימות. של יושבי קו העימות. אז משה, לפני שאתה מתחיל כמובן עם הפנטזי, מי צריך להיכנס לאן וכמה כספים אתה הולך להעביר לתושבים? שכחת להזכיר שאני ראש המועצה האזורית מטה אשר, יש לנו קבוצת כדורעף מעולה, כל מיני דברים כאלה. אבל ברצינות באנו לדבר על פנטזי, והתחלתי להקשיב לכם כמה לפני כמה דקות, מישהו אמר ניקולס ג'קסון, יש לי פה פריחה ממש כאילו לא רצונית על היד, אבל חוץ מזה הכל בסדר. כן, כן, זה שמכניסים אותו, זה שפוצ'טינו מכניס אותו אחרי כל ההופעות שלו, זה בכלל. משה לא טוב העונה, צריך להגיד, אבל הוא השתפר החודש האחרון, בגלל ווילד קארד מוצלח שהוא עשה. בוא נעשה ככה. אחרי שבעה מחזורים הייתי על 4.2 מיליון בעולם, זה אזורים שאני לא מכיר, זאת אומרת, רק משיחות עם שרון. ובגדול עשיתי ווילד קארד והחלטתי לעשות את הדבר שלא יעשה, וזה ללכת בלי הלנד. ומאז עברו שלושה מחזורים והגעתי למקום 700 אלף בעולם, למרות שהלנד הורג אותי, אבל הכסף שזה משחרר... אבל ברכות. בדיוק. הכסף שזה משחרר וכמות האופציות, אגב, אני חושב שזה העונת פנטזי בינתיים הכי מעניינת שאני זוכר מזה שנים, יש כל כך הרבה אופציות טובות, אני לא יודע איך אסף מצליח לא לפגוע באף אחת מהן, אבל יש כל כך הרבה אופציות טובות. אז רגע, זה באמת, זה הנושא המרכזי שאנחנו רוצים לשוחח איתך היום, אנחנו רוצים לדבר על החיים בלי ארלינג הולנד, כן ולא. אז למען השחקן שעכשיו משתתף כרגע ושוקל את האופציות, אני רוצה לשמוע ממך, אוקיי, זה עובד לך, אתה אומר כרגע, איך עושים שזה יעבוד וכמה זה הולך להעניש אותך שבוע הבא מול בורנמוף? תראה, זה עבד לי שבועיים כשלקחתי סלח ונתתי לו קפטן והוא היה יותר טוב מהלנד. עכשיו, אתמול בערב, כמובן, ביום ראשון בערב, ארלי גלנד הראה לי בדיוק מאיפה משתין הדג ונתן לי 16 נקודות. עדיין אני עם חצי ירוק השבוע, כי שוב, בלי הלנד מאפשר לך ללכת עם סאקה, עם סלח, עם סון, עם בואן, עם דיאבי, עם ווטקינס, עם דרווין, עם טריפייר, עם הכל חוץ מהלנד. עכשיו, לא הייתי ממליץ לאף אחד להוציא אלנד השבוע, כי יש לו משחק נגד בורמות, שזה לא, לא, לא בדיוק קבוצת כדורגל כרגע, אבל אחרי זה, אם תשימו לב, יש לו 4-5 משחקים לא פשוטים. עכשיו, זה ארלי גלנד, הוא יכול לדחוף גול או שניים כל משחק, אבל הכסף שזה משחרר, וכמות האופציות כרגע, הזכרתי חלק מהשמות, יכול להיות שזה אסטרטגיה טובה למי שנמצא ממש מאחור, ורוצה להתקדם, כי אם אתה עכשיו 3-4 מיליון בעולם, כן אסף, אני מדבר אליך, ואתה רוצה להתקדם, אם אתה תעשה מה שכולם עושים, לא תזוז הרבה. זאת אומרת, גם אם יהיו לך מחזורים טובים. אז צריך לקחת קצת סיכונים. אוקיי, אז אנחנו אומרים שארלינג הולנד לא עוזב אותנו השבוע, למי שיש אותו כרגע, אז תן לנו בכל זאת בתוך הגבולות של התקציבים הסבירים, כי לא מתפנה לרובנו 14 מיליון כרגע, אז מי השניים, שלושה שחקנים, שצריך להתחיל לעשות את המהלך השבוע ולכוון אליהם, וגם תן לי איזה שחקן אחד שהיית זורק מהספינה כי נגמר. אז תראה, אמורים שלקחתי שעבדו יפה בשבועות האחרונים, זה למשל דיאבי ודרווין, זאת אומרת, סאקה וסון וווטקינס, כנראה יש לכולם או לרובם,
אבל יש גם שחקנים כאלה כמו דיאבי, כמו דרווין, שהם לא כל כך נפוצים, ושוב, אם דרווין הרכב בליברפול, כמו ששרון אמר, אז נכון, הוא קוקייה, אבל הוא כל כך מתאמץ ורץ ומגיע למצבים, שהוא שם גולים ועושה בישולים. דיאבי, יש שבועות שהוא מאכזב, וקצת נראה שהוא לא קיים, ויש שבועות שהוא, כמו השבוע, שהוא נותן גולים. אלה השחקנים שאתה יכול לבנות סביבם. לארסנל, אחרי המשחק מול ניוקאסל בחוץ, יש לוז פנטסטי. אז אפשר ללכת על סאקה, אפשר גם לחזק עם מרטינלי. אפשר גם להביא מגן, רק שגבריאל וארטטה הורגים לי את החיים, אבל זה הרעיון. תסתכלו על הקבוצות שיש להם לוז טוב, תסתכלו על השחקנים שלא בהכרח... למכבי תל אביב בזמנו היה לוז טוב, בן לוז. כן. אתה יכול להמשיך, משה. לא, זה בסדר. גם קודם דיברתם על, כן, על צ'ובאקה, אוקפו, וכל מיני שמות של חלוצים. טוב שלא הגעתם למרואן שמח. בגדול, למשל, הרבה אנשים שלהם, גם אלוורס וגם אלנד, שוב, אחרי המשחק מול בורמוט, אני חושב שזה לא נכון להישאר עם שניהם, זה הרבה מאוד כסף, ולוז לא פשוט בכלל לסיטי. כן, היא הקבוצה הכי טובה בפרמייר ליג, כן, היא כנראה גם הקבוצה הכי טובה בעולם, אבל אנחנו רואים שלוז משפיע, אז במקום להכניס 4 גולים, הם יכניסו 1 או 2, וזה לא מספיק בשביל לתחזק כל כך הרבה כסף על שני חלוצים שתופסים עמדות של דרווין, אוטקינס, לא יודע, ווילסון למשל, עם הפציעה של איסק לזמן ארוך, אז זה יכול להיות אופציה פנטסטית. כאלה דברים. אוקיי, ושחקן אחד שבשלב הזה, משה, אנחנו צריכים להיפרד ממנו ולהגיד זמנך עבר? לא כרגע, אבל כרגע לכל העולם יש את ווטקינס. עוד שני מחזורים נגמר הסרט, יש להם לוז הרבה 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 פחות טוב, ואני יודע שזה מוזר, כי לכל העולם כרגע יש ווטקינס, רק אומר, תתכוננו לעוד שבועיים, לעשות החלפות, יכול להיות ששדרגו אותו למישהו נמוך יותר כאילו בכסף, ואז אפשר, גם עם הלנד, שיהיה לך מידפילד מאוד טוב. הבעיה כרגע הגדולה זה בהגנה, כי אין כמעט שום שחקן חוץ מטריפיר ששווה להשקיע בו, וגם טריפיר עצמו, הלוז שלהם גם כן משתנה לרעה מאוד עכשיו, לא בטוח ש-7 מיליון על טריפייר עדיף מ-4.5 מיליון על דן ברן, למשל, סתם בשביל שיהיה לך ביטוח, ואז אתה יכול, אתה יודע, יום אחד גם טרנט פוצץ, יום אחד. הלוז שלהם טוב, הוא משחק טוב, אבל משום מה הוא לא מגיע לנקודות כרגע, אז אם מישהו רוצה ממש לקחת סיכון מעניין, התקרה של טרנט מאוד מאוד גבוהה, אם וכאשר הוא יתפוצץ. אתה לא חושב שסובוסליי לקח לטרנט הרבה מהאופציות? כלומר, בכדורים הארוכים האלה, בכדורים, להכניס כדורים לרחבה. כן, זה נכון, אבל אתה רואה שטרנט עולה יותר ויותר, גם במשחק, אתמול שלשום, גם במשחק הזה, אתה רואה מלא כדורים, סלח מכין לטרנט, כאילו רוב השנים זה היה הפוך, סלח דוחף כדורים פנימה לטרנט שנמצא בתוך הרחבה. אז אולי סובוסליי לקח לו חלק מהכדורים הארוכים, אבל אנחנו רואים שטרנט מנסה לפצות על זה ולהיכנס עוד יותר לעניינים ועוד כן. יותר קדימה. יכול להיות שזה בגלל חולשת היריבה, אבל שוב, המחזורים הקרובים עד המשחק מול סיטי, יש להם הרבה יריבות לא מאוד חזקות. זה מדהים שכאילו אנחנו בעולם שבו יכול להיות שיהיה יום שבו טרנט אלכסנדר ארנולד יתפוצץ, יבקיע, יבשל שניים, וזה יהיה כמו עץ שנפל ביער, ואף אחד לא שמע, אנחנו כאילו באחוזי ההחזקה הכי נמוכים שהיה לטרנט אלכסנדר ארנולד. אז אנחנו בעולם שבו, אנחנו בעולם שבו סלח היה דיפרנציאל במשך הרבה שבועות עכשיו, שזה בכלל פסיכי. אז משה, תן לנו כבר ספוילר לשבוע הבא שלך, מה הפעולה שאתה עושה, כדי שנעתיק? אז מי הולך קיבינימט? כן, יש, שוב, בגלל שהתחלתי רע מאוד והחלטתי להעיז ולעשות דברים קצת יותר פסיכים, אז אני חושב שהשבוע אני אמשיך את הקו הזה ויעשה משהו כמו יוציא את טריפייר, שנתן באמת חודש וחצי מופלא מבחינת פנטזי וגם מבחינת כדורגל, והלוז שלו משתנה מאוד לרעה, ואני חושב שאני אשחרר משם כסף, אולי נביא צימיקס, אולי נביא דווקא הגנה של קריסטל פלאס, שיש להם הגנה פנטסטית העונה, התקפה ביזיון, אבל הגנה פנטסטית, ויש להם לוז טוב. ישחרר הרבה כסף שם בשביל מהלכים עתידיים.
אוקיי, אז שיהיה לך בהצלחה, גם לך, לי ולך זה כבר לא יעזור. אני אפילו כל כך גרוע שבהגנה, שכולם יש להם את המגן הזה שלו, שזול, אז יש לי שם את ברנטווייט מאברטון, שהיה בבונוס השבוע, 8 נקודות, והוא כמובן בקצה הספסל, אז הוא לא נכנס בניגוד לצופל שנכנס במקום גבריאל. אז אפילו בזה לא הצלחתי. אותו דבר אצלי עם טיילור, שחיכה בסבלנות לזה שצופל התפגר, אבל לצערנו לא. אני השארתי את סטונז על הספסל, כי חשבתי שמנצ'סטר יונייטד יבקיעו משהו. תבין כאילו איפה אנחנו נמצאים, באיזה עונה אנחנו נמצאים. הבנתי, יש לך את סטונז? יש לך את סטונז בפנטזי? יש לי סטונז, הבאתי אותו בווילד קארד לפני שבוע. בן זה מלך ההחלטות הלא הגיוניות. לא, באיזה שנה אנחנו? אני לא מבין. כן, מה הקשר? איך הגעת לסטונז? מאז הוא פתח פעמיים. אבל למה? אבל למה? למה כל כך כסף על בלם של סיטי? למה? אף אחד בעולם לא דיבר על זה, אף מוביל דעת קהל לא אמר, תביאו סטונס, איזה מוביל לדעת קהל? איזה מוביל לדעת קהל אני מקשיב? איזה מקשיב? בן, אומרים ש... אנחנו מדברים על סטונס. עזוב, מוביל דעת אפילו לא. אמא של סטונס עשתה ווילד קארד השבוע ועדיין לא הביאה אותו, אז אני לא יודע. מה אני אעשה? משה, אני אבן שאין לו הבחין, אוקיי? אז עם ג'ון סטונס... לא, הוא הביא אותו והשאיר אותו לספסל, עזוב שהוא הביא אותו, השאיר אותו לספסל. עם ג'ון סטונס ניפרד, תודה רבה, משה, תשמור על קו העימות בבקשה, והתואר, אני מקווה שהתואר שלנו ברופא שיניים יישאר גם כרגיל. בואו לראות את הדבר. ביי, משה. ביי. טוב, אני רוצה להגיד לכם שעשיתי טעות חישוב מתמטית, ומסתבר... הבאתי את סטונס. לא, מסתבר שעשר... 10 זה לא רבע מ-38, מסתבר ש-11 זה רבע מ-38, ולכן את כל הסיכום רבעון נכון, נעשה אנחנו זה נעשה יפה, בשבוע הבא, כי זה החלוקה הנכונה, אחרי okay. 11 מחזורים, שם צריך לעשות את זה, מתוך אילוצי זמן ורצון. אז אנחנו נסיים בכל זאת עם החלק ששלחו לנו כמה שאלות, שאנחנו חשבנו שצריך okay. להתייחס אליהם, וזה החלק האחרון של הפרק. אז אני רוצה דבר ראשון, שאלה ששאלו, בזמן שהאנגלים המובילים עושים חייל גם מחוץ לפרמייר ליג, אם הייתם צריכים להגיד כרגע מי השחקן האנגלי הכי מוצלח כיום? מוצלח, זה השאלה, מוצלח. מוצלח, מצליח, הכי, נאמבר 1, אם היית בא ואומר, אוקיי, ליורו הקרוב, השחקן האנגלי הכי טוב שיש הוא, האם זה ארי קיין או ג'וד בלינגהם? בלינגהם, בלינגהם. זאת אומרת. יותר מה, כאילו ארי קיין, הצלחה זה לא... ראיתי זה נתון, זה היה מחזור ראשון אי פעם, אני חושב, בהיסטוריה, ששלושה אנגלים כבשו באותו... במאה הזאת מחוץ לאנגליה, בליגות הגדולות, כאילו בשלוש מארבע הליגות הגדולות שמחוץ לאנגליה. וזה מישהו בצרפת. מישהו בצרפת שלא שמעת עליו בחיים שלך, כאילו. יש אנגלי שמשחק בצרפת, תראה לאן נדרדרנו. עברת תעלה, מה לעשות, משהו קלה. בלינגהאם זה משהו יוצא דופן. בן אדם בהארי קיין גם כל שבוע גם בו, הוא באופטה גרמניה עושה איזה משהו איזה, אבל כולנו הולכים לבלינגהאם. אסף דרור גזית שואל, מה העניין כרגע, אנחנו רואים את המחאות של אוהדי סלטיק, וראינו בליגת האלופות גועל נפש הזה והבד תחזור הביתה. מה הקטע של הסקוטים ולמה הם שונאים אותנו כל כך? כן, אני צריך להגיד... הם עברו אותנו בפלייאוף. ערן זה אבי החמיץ. זהו, זה סקוטים, סלטיק היא סקוטית, אבל סלטיק המקור שלה הוא אירי. כלומר, זה מאגרים אירים שהגיעו לפני הרבה מאוד שנים לסקוטלנד, אז הבסיס, ההדה שם הוא אירי. צריך לזכור את ההבדל בין סלטיק לריינג'רס. ההבדל בין סלטיק לריינג'רס, היריבות הזו, היא בעצם היריבות שהיא כל הקונפליקטים בתוך החברה שם, בעצם באים לידי ביטוי ביריבות בין סלטיק לריינג'רס. כלומר, סלטיק הם הקתולים, הם אלה שבעד ההיפרדות מאנגליה, בניגוד לריינג'רס שהם פרוטסטנטים, שהם בעד להיות חלק מבריטניה הגדולה. סלטיק בתור הקבוצה האירית היסטורית רואה את עצמה רואה את המאבק הפלסטיני לשחרור מישראל כמאבק דקולוניאליזציה, הבנתם מה שאני רוצה להגיד את המילה כמו שצריך, וכמו שהאירים נאבקו לאורך שנים בשחרור מהכובש הבריטי, כובש האנגלי, ככה הם מזדהים עם המאבק הפלסטיני. זה היה לאורך שנים, כלומר לאורך שנים היו שם דגלי פלסטין במשחקים של סלטיק,
לא כמו שראינו בשלושה שבועות האחרונים, אבל זה באמת בלט שזה עוד באותו יום של השבעה באוקטובר, כבר אז ראינו המון המון דגלים במשחק, כלומר זה לא בא באיזה קטע של עכשיו, אוקיי, מה שקורה בעזה, אלא עוד לפני כן ועוד בזמן, אתה יודע, שהיה פה את הטבח הגדול הזה, ואת מה שקרה פה, בזמן שנלחמו פה אנשי חמאס, מחבלי חמאס במה שהם עשו בעוטף עזה, כבר אז ראינו את הדגלים האלה באמת בקרוב, כמויות שאני לא זוכר כמוהן, במקרה של סלטיק. אנטישמים פרופר נטו, זה אמיתית, אנטישמיות נטו. פה זה מעבר לבורות שלא מכירים ולא יודעים, כמו שאנחנו רואים את זה על הרבה מקומות. אנטישמיות אמיתית. כאן זה באמת, יש שם אנטישמיות אמיתית, ושמתחילה בהזדהות הזו עם המאבק הפלסטיני, אבל שהולכת למקומות כאלה גם. שזה מטורף, כי זה קבוצה שהיא כנראה בטופ שלוש קבוצות בחול שהיו בהם שחקנים ישראלים. כן. מבחינת כמות שחקנים שהיו שם. וכל זה בגלל שזה מזכיר להם משהו. זה מזכיר להם משהו, ולכן הם עושים את זה. לא, זה גם אנטישמיות, זה נטו. מזכיר לי, זה אתמול אירועים לא דגסטן, כן, אבל עדיין אנטישמיות. ראיתי עידו אבניאל בטוויטר, אמר שזה פיד כדורגל מתחבר ביחד כשמדברים על מחצ'קלה, ואתה, אני יודע מי זה. אנג'י מחצ'קלה. אתה ישר, אני מזהה את זה. ונסיים בכל זאת ברוח התקופה, אנחנו נסיים בצורה מדוכדכת משהו. שרון, מתיו פרי, צ'נדלר בינג מת אתמול בג'קוזי. כן, היא בי, אני מורדד. כן, אני לא חושב שבפודקאסט עם שני אנשים שמנסים לספר משחקי מילים ובדיחות ובקושי אחד מצליח, ואנחנו נשאיר לאסף להחליט מי זה האחד הזה, מישהו מאיתנו יכול להגיד ש מתיו פרי, בעיקר צ'נדלר בינג, לא השפיע עליו החיים בילדותו. לא, תראה, יש איזושהי טענה של אוהבי סיינפלד שחברים מסדרה אוברייטד. עכשיו, אני לא אוהב להגיד את הדבר הזה, במובן שכאילו היא כל כך מצליחה והיא כל כך אהובה, אז אתה לא יכול להגיד על שלא אוברייטד, כי זה כאילו זה מאוחר. כן, אני חושב שהיא פחות מצחיקה מסדרות אחרות, אבל אני כן, having said that, אני אגיד שבלי צ'נדלר אין מה לראות את הסדרה הזו. בטח ברמת הקומדיה, הרי זה גם אופרת סבון שכזו. הוא היה הדבר הכי מצחיק שם, היה לו תזמון קומי אלוהי, באמת, הוא גם היה שחקן טוב, אהבתי גם לראות אותו בסרטים אחרים, הוא באמת באמת היה בן אדם שאתה, כאילו מכל החבורה הזו, היא משוגעת והיא חולת ניקיון והוא מעצבן וזה, והוא כאילו סתם, לא יודע, קצת טיפש, זה היה בן אדם שהיית רוצה להיות חבר שלו, כאילו מכולם שם, הוא היה, כאילו מכל החבורה הזאת, הוא היה הכי נורמלי, הוא ורייצ'ל, כן, אבל זה לא, אבל מתיו פרי באמת וצ'נדלר זה אחת מדמויות הסיטקום הכי גדולות אי פעם. אתה רוצה לעשות לנו בפרק הבא, תעשה לנו שלום חבר. הגדולה של פרנד זה באמת שהיא מחזיקה במבחן הזמן, ורוב הסדרות האלה לא מחזיקות במבחן הזמן, ושאתה מסתכל על זה וזה עדיין מחזיק, זה לא מחזיק באותה צורה, אבל זה כן מחזיק. ורוב הדברים האלה, רוב הסדרות האלה לא מחזיקות, ולכן זה מראה באמת כמה שהסדרה הזו הייתה מיוחדת ומצליחה וגדולה. אנחנו נתגעגע לצ'נדלר בינג ולחברים, ומזל שיש לנו אותה, אני מניח, בכל רגע נתון היא באו נטפליקס או אחד, בחבילת הערוצים של ספורט אחת, תפתחו עכשיו ספורט 3, יש בדיוק עכשיו פרק של חברים, אתם מוזמנים לעקוב ולהשלים. ערוץ 3. אנחנו נהיה כאן, זאת אומרת, הערוצים האלה של הליגות שאתה לא צופה, ספורט 3, אם הייתי אומר לך 1 או 2, היית מצוין. לא, זה היה בערוץ 3 תמיד. כן, אנחנו נעשה בפרק הבא, אנחנו נעשה גם את המסעד סדרות של הצגה שנייה, הדברים שהיינו הכי אוהבים. ב-6 פלוס. איפה היינו אוהבים ב-6 פלוס? נשואים פלוס. איפה הריזה משפחתית ממוקמת לעומת נשואים פלוס? נשואים פלוס זה קל, זה הסיינפלד של 6 פלוס. שלנו, של המפגרים. עשינו עכשיו, שקבע בבית, והילדים בית עשינו להם גם דיסני, אז יש לנו עכשיו גם דיסני, ומסתבר שבדיסני יש עכשיו רימייק של שנות הקסם. אבל הכל מאוד פוליטיקלי, מאוד פוליטיקלי קורקט, וזה משפחה עכשיו שחורה ולא לבנה, אבל שנות הקסם, אתם קטנים מדי. אני מסתכל על מה מדבר. זה היה ענק, זה היה ענק. וגם קוסבי? צ'רלי פארקר, חבל שאין. טוב, אנחנו נעשה את המצעד הזה, וכמובן אנחנו גם חייבים לכם את מצעד הרבעון, אנחנו חייבים לכם גם את מצעד הרבעון, וכמובן אנחנו נעדכן אתכם גם במה קורה עם אייק, וגם יהיה כדורגל, יהיה עוד מחזור של הליגה הטובה בעולם, אז אתם מוזמנים להצטרף לנו שוב בשבוע הבא, עד אז, שמרו על עצמכם, להתראות. ביי ביי.